הפודקאסט של ה-Only Girls, שמדברים בו על הכל, והיום אנחנו עם מתן פרץ. ברוכה הבאה. מה נשמע מתן? תודה. ברוך הבא. ברוכות הנמצאות. אז היום מתן איתנו בכובע הסטנדאפיסט, חוזר בשאלה. הוא שואל בקיום. עכשיו נשאל אותו מלא שאלות. יאללה, קדימה, אהבה, בשביל זה באתי. וזה עוד משהו שלא היה לנו, דת ומיניות. אולי טוב שכך. עשית לי הפרטה, את זוכרת על האוטובוס? נכון, היה לנו ולא הייתה איזה פודקאסט שהם הסריטו אותי, שדינה מתחילה חוזרת בתשובה. אבל פה יש לנו את ה-OG, יש לנו את ה-OG, את ה-real thing. אבל... טוב, אני גם ככה הולך לגנו, מה זה משנה? כן, כן, זה לא משנה, כבר קיבלתי את זה, הכל טוב. רגע, אז תגיד, איך בתור סטנדאפיסט, כאילו, אני מניחה שמצד אחד זה מביא כזה... ביצ'ז, את יכולה להגיד. מביא ביצ'ז, מצד שני, אתה בטח עושה חרא של כסף. לא נכון. אז כאילו, איך זה מסתדר? זה לא נכון. האמת שבהתחלה כן, בהתחלה זה נכון. יש להם שם אפילו, אני לא יודע אם אתם יודעות, שהן בחורות שאוהבות סטנדאפיסטים. אתם מכירות את השם? וואלה, לא. מכירות את המושג? מה, יש פטיש לזה גם? צ'קל בניז. צ'קל בניז? למה? זה מארצות הברית, זה כל האלה שרודפות אחרי הסטנדאפיסטים אחרי הופעה וכזה. כי יש להם צ'קל? לא, כאילו יש את הפיים בניז, שאלה אוהבות מפורסמים, ויש צ'קל בניז, אלה שאתה מצחיק אותם והם כזה, בוא נשכב. אז זה הקל. מה אתה לנו יש היית צ'קל להם? בניז, בישראל הם מכוערות פיצוץ. לא כולן, חלילה, לא כולן, יש גם מדהימות. משתלם להיות סטנדאפיסט בקטע הזה. אז זה מביא הרבה בנות, אתה אומר. לא הרבה, אבל זה יש. אבל יש פה איזה כלי, יש. תרתי משמע. מה התדירות? מה התדירות שאתה מחנה? תספר לנו. לא יודע, האמת שאני כאילו, אני נבהל מזה, האמת. אני מה זה חנון בקטעים האלה. יש לך בת זוג? אני בחורה מלטפת איתה יד, אני בורח. כן. איזה מצחיק כזה. האוטו שלי שם. כן. החליטי ממש רחוק, סליחה. כן. לא, אבל זה מגניב. כאילו, אני חושב שתמיד חברים שלי מסתלבטים עליי, שכאילו תמיד השגתי בחורות מעל הרמה שלי, כי אני מצחיק. זה באמת עוזר אבל. זה עוזר. נכון. זה הפרמטר היחיד שלי, שיהיה מצחיק. נכון. בחורות מופתעות מזה גם, זה הכי מצחיק בעולם, שכאילו בחורות באות אליך הופעה, אתה הצחקת אותי. אני יודע, זה העבודה שלי, אם לא הייתי מצחיק אותך, אני ממש לא טוב בעבודה שלי, אז בסדר, זה גם לא אותך ספציפית, הצחקתי את כולם, את היית בקהל, אבל זה מגניב. האם מישהי פעם הצחקת אותה עד כדי כך שהפליצה? כן, הייתה אחת שכמעט הקיעה גם. יואו! כל הנקבים יצא ממנה? נצטחים. מאוד יצא. כן. וואו. היו, מישהי כמעט התעלפה גם, בהופעה האחרונה שלי, אני שמעתי מישהו עושה, כאילו זה, יש צחוק ויש ואתם צלילים שלא טובים. חזרתם הביתה אחר כך? לא. יש לה רפלקס הקהל, למה שאני אקח אותה? תעזרו לי אותה. כן, לא נמשך לבחורות עם רפלקס הקהל. תלמד אותה, איך לא להגיד. זה כיף, אבל כן, האמת שלא יודע, יש מלא סרטונים גם וזה, של בחורות שכאילו, בחורים שמצחיקים הם מסוכנים, אבל אני לא יודע כמה אני מסוכן, אני פשוט כאילו, לא מתפקד בכל זאת. אני עושה את זה כי זה מה שאני אמור לעשות בחיים, זה שיש בחורות גם, זה נחמד. אבל אני אחד הנבלים, אז זה לא כזה... איך זה שאתה רווק עדיין? לאורה. זאת שאלה טובה, כי צ'קל בניז קודם כל, הם לא חומר לחתונה. בואו. לא וייף. כמו הפנס שלנו בערך. זה פחות או יותר. השוואה טובה. לא רוצה להשמיץ, אבל כן. לא, אז כן, אני פשוט לא... כאילו ככל שאתה מתבגר אתה אמור להוריד את הסטנדרטים, אבל זה לא מה שקורה. זה ממש ההפך, אתה מעלה את הסטנדרטים ואתה כזה מתדייק, ופתאום צ'קלס בניז כבר זהו. בדיוק, וגם כשאתה סטנדאפיסט נוסף עוד איזשהו גורם למשוואה, שזה כאילו לא צוחקת טוב. זה עוד דרך לפסול. זה חצוף. סליחה, לא, כי אתם לא פוסלות, איזה גבות מוזרות, פוסלות על דברים הזיה, אז גם לנו מותר, אז פשוט, לא יודע, אני גם מחפש מישהי שיש לי את החוש הומור שלי כזה. לא אחת שעכשיו תצחק לי כל הזמן. זה נבנה קצת ההומור ההדדי. חד משמעית, זה כיף אבל אני לא יודע, אני באמת כאילו, הייתי מנגן בגיטרה בשביל בחורות, זו סיבה אמיתית. למדתי לנגן בגיטרה, חד משמעית. אנשים מאמצים כלב בשביל למצוא בחורות, הולכים לרופא שיניים למצוא בחורות, זה המוטיבציה שלהם בחיים בעצם. הוא הביא מיומנות ידיים איתו. אז גיטרה תראי, אז גיטרה כן, חד משמעית למדתי לנגן בשביל בחורות, אבל סטנדאפ עשיתי באמת בשבילי, זה נראה לי הדבר היחיד שעשיתי בשבילי, ואתה עושה משהו שאתה אמור לעשות בחיים, אז כל הדברים באים... רגע, ספר באמת, איך הגעת לכל, מה היה בחיים שלך? וואי, לא היה לי כלום בחיים. היית דתי. הייתי דתי עד גיל 27.
רגע, בן כמה אתה היום? 35 עוד שבועיים. עד גיל 27 זה המון זמן. זה כאילו חשבתי שאתה כזה יצאת כולם חושבים, אבל לא, האמת שלקח לי המון זמן, זה היה קשה ממש. אז היית בתול עד גיל 27, אתה אומר. זה לא מה שאמרתי. הייתי סקס גרוע עד גיל 27. זה כן, זה אני יכול להגיד לכם בוודאות. איך זה קרה בפעם הראשונה? כאילו, כי זה הרי איסור, כאילו זה לא משהו שאמור בתכלס לקרות. הכרתי בצבא מישהי, והיא קיבוצניקית כזאת. עכשיו, העניין עם... אני לא אגלה לאף אחד. לא, זה בסדר, היא נשואה היום, כמו כל האקסיות שלי. אבל היא כאילו, לי זה היה מאוד מרענן לפגוש בחורה בתור בן אדם שהוא כזה דתי, כזה, עוד הייתי עם כיפה על הראש אז, שכאילו מין לא היה כזה אישיו. כאילו קיבוצניקים, אני ישנה עם ידידים שלי כפיות. וואו, מייגאד, מה זה? לא. אבל כאילו בגלל שהיא לא עשתה מזה כזה ביג דיל, אני חושב שבגלל זה שכבנו. כי אמרתי, אם היא לא עושה יותר מדי טררם, כמו שעושים על זה בכל הזדמנות שהייתי, כל בחורה שפגשתי הזדמנות כזה, רגע, אבל לא, שנייה, רגע. ואני עוד יותר נסגר, שאומרים אני כזה, אז בכלל, בואי לא עזבי. בואי נכנס אליה בכפית. כן, אני כאילו, היא לוקחת צד אחורה, אני לוקח ממש, כאילו, זה... אז היא ממש גרמה לי להרגיש בנוח, וזה היה, וואי, זה היה 7 שניות הכי טובות בחיים שלי. כן, זה היה, וואו, זה היה טוב. אם לא הדתייה, עד גיל 27, מתן היה... כן, זהו, אם היא לא הייתה, אם גל כפרה עליה לא הייתה, שאני אוהב אותה מאוד, אז כן. וזה פתח לך את הצ'קרה, אתה כאילו, אחרי שזה קרה איתה, זה כזה, כאילו, הפך להיות נורמלי? סוג של, עדיין היו נקיפות מצפון טירוף, עדיין, כן, גם על... העורך של הסקס וגם על עצם הסקס, כן, גם על הביצועים וגם על הסקס עצמו, אבל זה היה לאט לאט, כאילו לקח לי זמן להבין כי קשה לעשות סקס טוב כשאתה עם נקיפות מצפון. ברור. בגלל זה אני בחיים לא אבגוד. אני לא מסוגל, זה אי אפשר. חבל על המאמץ, חבל על החטא. אני משקיע הכל במשהו שלא אמור להיות, כאילו לא, זה לא, אז משם זה כאילו לאט לאט, גם הייתי, כאילו התירוץ שלי היה זה שאני שוכב רק עם בחורות שאני איתן במערכת יחסים. אז זה כאילו בסדר. ואז הגיעו כל המשוגעות. זה התירוץ שלי, זה כאילו, זה כמו שכאילו, הורדתי את הבייקון מהזה, אז כאילו, כן, תמיד היה איזה תירוצים. אבל אני חושב שהתקופה הכי מזעזעת מבחינת כאילו סטוצים וכזה, הייתה בגיל 29 כזה. שמה קרה שם? שכאילו שם אמרתי, יאללה, זה כולה סקס, ואז... חרבו דרבו. כן, חרבו דרבו רציני, וזה היה לא כיף. אז היום אתה כן מתפקד כמו שצריך? היום כן, היום פיתחתי סיבולת לב ריאה, ירדתי 20 קילו, אני כבר לא מתעלם, כן, לא מזיע. אומייגאד. מנגב עם גרף השווארמה. מזיע תחינה, לא, זה כבר לא שם, אבל כן, לא יודע, זה חלק מהעניין, אני חושב, זה חלק, כאילו נפתחתי יותר בקטע הזה, בזכות האמת, בזכות בחורות, לא משהו שאני, שאומרים לי, זה בגלל שאתה התפתחת, לא, זה בגלל שבחורות פשוט, כן. הכניסו לאצבע לתחת. אילצו אותו להיכנס לצ'קרואציות. זה לא שם, אבל בגלל שהם כאילו, אם בחורה מרגישה בנוח עם עצמה, אז אני מרגיש בנוח עם עצמי. אם לא, אז לא, אני לא מסוגל. כבר היית מוכר בשלב של הסטודנט? אני עדיין לא מוכר עכשיו, אז תחשבי מה היה אז. קצת מוכר. קצת. מה, אתה סנסציה טיקטוק קצת ראיתי, לא? יש אותך בילדות. איזה כותרת נוראית. זה מה שנזקף לזכותו. כן, סנסציית הטיקטוק. האדם עושה 200 שנה סטנדאפ, סנסציית טיקטוק. לא. רגע, אבל תגידי, בין, כאילו, בעולם של הדתיים, סליחה, לא יודעת, בעולם הזה שלכם. כאילו, יש מתחנגלים וזה, כאילו, יש כזה סצנות, קליקות של, או שזה באמת כאילו איסור, ולא מדברים על זה, וזה, אני פשוט באמת לא יודעת. הדיבור על מין בציבור הדתי, אני חושב שהוא מאוד, זה משהו שהוא מאוד אישי, הוא מאוד בין... אבל מה הציפייה? שבאמת עד החתונה, כאילו, בן אדם לא יקיים וחסם, ומה קורה בפועל? כולם משתרללים. לא, לא כולם. אני חושבת, לי יש תיאוריה שבגלל שזה אסור, אז להפך, סטרואידים, זה לא תיאוריה, זה קורה. אז זה פשוט אין לזה כל כך מקום גדול, לפחות בחיים שלי, בתור בן אדם שגדל בבני עקיבא, והיה זה, וכל הדברים האלה, אין לזה כל כך מקום גדול. יש יותר מקום לאהבה, פחות מקום למין. אני חושבת שזה הכל בסתר. אני מת על אנשים שלא מכירים את הדת, באים ואומרים לי, כל הדתיות האלה משתרללות, אלה הכי חרמניות, לא? אני שמעתי מלא סיפורים מחברים שהם דתיות, והם עשו
את המנאלי. בסדר, נו, את יודעת, כל אחד, וגם אני הייתי... וכזה, אני רק לתחת, אני מוכנה שיכנסו לי רק לתחת. בסדר, לבריאות. לחיים. לבריאות. בגלל זה אני עשיתי סקס רק במערכות יחסים. כל אחד יש לו תירוץ שהוא בונה לעצמו, אבל אני חושב שפשוט לא חשבתי על זה בכלל. רוב החיים שלי, כאילו, לא חשבתי על סקס בוא נשכב עם מישהי, ראיתי, בוא נאהב מישהי. זהו, זה נראה לי פשוט לא אובייקט, כאילו זה לא מטרה כמו אצל חילונים. זה כאילו סקס זה משהו, זה כמו... שיש בזה משהו יפה. אחרי זה חברים שלי שהתחתנו, חברים שלי דתיים שהתחתנו וזה, אז היה לנו כל מיני שיחות כאלה, כאילו ש... כאילו, טוב, אתם התחתנתם, עכשיו לכם מותר. אז כאילו, יש שיחות, מדברים איתכם על הדבר הזה, וכאילו, השיח הוא מאוד, סקס תמיד אפשר לעבוד עליו ולשפר אותו, אבל מערכת יחסים, כאילו, אהבה בין בני זוג, בין בעל ואישה, זה משהו שצריך, כאילו, זה הדבר הכי חשוב. זה השוס. וזה משהו שאני עדיין מאמין בו, מבחינת, כאילו, לשכב אתה יכול עם כל אחת, במיוחד בתור גבר. זה לא צריך יותר מדי, כאילו... להפך, במיוחד בתור אישה. סבבה. לנו יותר קל. אוקיי, אם אתה אומר, אני לא יודע, אף פעם לא הייתי אישה, כך שמעתי. סבבה, אבל בתור גבר אני חושב שכאילו לשכב זה פחות אישיו מאשר לאהוב מישהי, וזה משהו ש... נכון, גם כשאתה שוכב עם מישהי שאתה לא אוהב, לדעתי, וזה מזדמן יותר, זה פשוט לא מגיע לעומקים של ההנאה והפתיחות, כאילו זה קצת כזה תפיחה לאגו, במובן מסוים, מעבר לסיפוק הפיזי. אתה עושה מה שאתה צריך לעשות, ושיהיה בסדר לכולם, אבל אתה לא באמת מה היא אוהבת, מה היא רוצה, מה זה... זה משהו שגם לי מאוד, כי בגלל זה קשה לי מאוד עם נגיד סטוצים ודברים, כי אני לא עושה את זה, כי אני לא מרגיש בנוח, אני כאילו... הוא מנסה לבנות אמון מול הצופות כרגע. לא, כל בחורה זה משהו אחר. כל בחורה זה משהו אחר גם. לידים חדשים. על זה אין את המוח, מתן, דבר פתוח. בוא נגיד את האמת, גברים לרוב אנחנו 80% אנחנו אותו דבר, כולם פחות או יותר אוהבים אותו דבר, זה כמו לנהוג על אוטומט, הכל בסדר, כולנו כאילו... קופים. מה שעשית פה, חד משמעית, מה שעשית פה יעבוד פה 80% מהסיכויים, בחורות זה משהו אחר. זה ביב. בדיוק, אתה עם מישהי והיא כאילו, את זה אני הכי אוהבת, בחורה אחרת, מה אתה עושה? אז כאילו, אתה לא, שנייה, אני לא יודע, כל בחורה, מי אמר את זה? ארז אמר את זה, ארז אמר שכל בחורה זה כמו מיקרוגל בבית של חבר. מה זה, אני לא יודע אפילו על מה לוחצים. זה חד משמעית, אז כשאתה עושה את זה ממש רדוד, אז אתה יודע את הדברים הבסיסיים, זה נכנס לפה, אבל שאתה כאילו... זה הרבה טריגרים שעלולים להפעיל, כזה, עדיף ללכת על הבטוח פשוט, אותו מנאלי. מנאלי, אין שם איך לפקשש. אני הייתי בחורה שאמרה לי, וואי, זה הכי מצחיק בעולם. הייתי בחורה בקורונה, שלא היה דייטים באמת, אז היה, בסדר, באים הביתה, עושים סקס וזה. זו בחורה שכאילו הגענו לסיטואציה ממש כאילו זה, והיא אמרה, לא, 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 לא. אמרתי, אוקיי, בסדר. אמרתי, למה אתה עוצר? לא הבנתי. כי אמרת, לא, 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 לא. נראה לי זה... היא רצתה שזה... לא, זה משהו שאני אומרת. מה? מה זה משהו שאני אומר? את רוצה ש... כאילו הייתי הכי... תמי לי רגע פה. קשה מאוד לנהל דיון ואיך אתה זורם עם זה? אני אגיד לך מה, זה מאוד מאוד קשה לנהל דיון עם בולבול עומד, מאוד. עושים מה שצריך. זה כאילו, את רוצה או לא? אין לי מוח כרגע. תגיד, כן, אני מבין שכן זה חיובי ולא זה שלילי. אני לא יכול... לפחות אתה מבין, אני שמחה. הסכמה סופר חשובה לי. אני הרחתם פה לפניי, אבל אני חד משמעית, הסכמה זה דיל ברייגר. לא, זה מוזר. אני נתקלתי בסיטואציות בחיים שלי מאוד מוזר. גם בתור בן אדם שכאילו רוב החיים היה דתי, אז אתה פתאום נתקל בבחורות, אתה יודע, כל מיני סרטות, כל מיני דברים, שאתה אומר, אני לא יודע איך תפעל את זה. הייתה בחורה שכאילו דיברה איתי, בהתכתבות מאוד, אני יש לי תיאוריה שאומרת, אולי תסכים אולי לא, שככל שההתכתבות יותר כזה, אתה לא יודע מה אני אעשה לך, אז ככה הסקס הרבה יותר גרוע. נכון. וואי, אני מסכימה עם זה ממש. בזה אני לא מדברת בכלל. אתה מוכן לזה? אין תקשורת לפני. אתה בטוח שאתה מוכן לזה? כן, שכבתי עם איזה שתי בחורות בחיים, אני יודע מה עושים. אתה בטוח זה, ואז הגענו לסיטואציה, בחורה פשוט נשכבה שם, וכאילו, זה הכי מזעזע, היא פשוט, היא כאילו נשכבה על זה, הזיזה את הראש כזה הצידה וכזה. לא. אומייגאד. אני כזה, את לא חייבת. כאילו, אני הרגשתי כאילו קניתי אותה ממישהו, ועכשיו היא הפסידה בהתערבות או משהו. אמרתי לה, תקשיבי, אני לא... לא, זה בסדר, בוא נעשה את זה. מה זה בוא נעשה את זה? מה אנחנו מעבירים ספה? מה זה בוא נעשה את זה? כן, כפר עלייך, צריך הסכמה פה, צריך שיהיה כיף, בוא תסיים עם זה וזהו, לא, איך, אוי ואבוי. ואז היא גם נעלבה עליי, אתה לא נמשך אליי, אני לא נמשך לנקרופיליה. לא יודע, קראו לי הרבה דברים שיעורים. עכשיו בתור דתל"ש זה כל דבר כזה שקורה לך, אתה אומר, אתה רואה, אתה לא מורסות סקס לפני הכל. כל דבר כזה זה כאילו... מאשים, וואי, כמה נקיפות מצפון, זה נשמע לי כאילו... לחיות גם היום? דיאלוג כזה כל הזמן. היום פחות, אבל בפעמים הראשונות אני זוכר שהיה ממש, כאילו, הייתי מזועזע. כאילו זה היה 10 שניות סקס, ואז איזה
3 שעות של נקיפות מצוות. אתה אומר, זה לא שווה את זה, כן, זה לא שווה את זה, זה כמו לאכול משהו 5 דקות, ליהנות ממנו, ואז קלקול קיבה חודשיים. אני חשבתי שרק אני כאישה חובה את הדברים, כי גם נשים, כאילו, זה אמנם לא מגיע מרקע דתי, אבל יש את כל העניין של השמרנות בכלל, שכאילו אישה צריכה, אתה יודע, מנעול לא אמור להיפתח על ידי הרבה, זה, כן, שמעתי מנטורים לזוגיות. בואו נשים משקפיים. את רוצה משקפי שמש? אני לא מדמיינת גבר עכשיו יושב במקלחת ובוכה, וכאילו, לא בוכה אולי פיזית, אבל כאילו שאוכל, בוכה. בוכה באוטו, כן, חד משמעית. כל הנסיעה. אוכל תסביכים באוטו, חד משמעית, זה קרה לי כמה פעמים. כשאתה באוטו, כאילו אתה בא, כי כשאתה מונע מחרמנות, אז אתה כאילו, אתה לא רואה כלום. יש לך מין ראיית מנהרה כזאת של ציצי. מתוך החור של הבולבול. מתוך החור של הסדין, כמו זה הראייה הכי צרה שיכולה להיות ממש. ואז אתה נוסע לבאר שבע, אתה כאילו, ואתה לא רואה בעיניים, ואז אחרי שזה נגמר, אז פתאום אתה כזה באוטו, ואתה כזה... מרוקן. אני עושה, איך אני מגיע למצבים האלה? עבר לך, לא נורא. זהו, כן, עכשיו אני פשוט לא נוסע לבאר שבע. זה הקו האדום שלי. זהו, אין שם שום דבר. רגע, הקטע עם הסדין. זה רק לציבור חרדי מאוד אולטרה אורתודוקסי, זה לא באמת, בציבור הדתי, כן, זה לא באמת, אני חולה על הסטיגמה הזאת, סטיגמה ממש מצחיקה, אבל זה לא, בציבור הדתי זה לא, זה פשוט ציבור חרדי אולטרה אורתודוקסי, זה כאילו ממש. ומה הקטע שם, כאילו אתה כבר בא לציין. אז זה לא. כאילו, אתה לא תהנה ויזואלית, אתה לא תהנה... כי אתה בא להתרבות. כן. יש הבדל מאוד מאוד גדול בין לעשות סקס לבין להתרבות. כן, אתה יודע, אתה בא... לא, זה כמו שדיברנו על זה שנשים... מה, זה מה שמחרמן אותם, הם לא עכשיו צריכים את הוויזואלי, הם לא מכירים פורנו, דברים, עניינים. קודם כל אני בטוחה שמכירים. כן, אבל מי שבאמת, כאילו, נכנסים לחור, נחמד להם שם, והם גומרים. קודם כל איזה סבבה שהם צריכים, כדי להגיע לגירוי הם צריכים כל כך קצת פרמטרים. נכון. ברור. זה קצת. זה די מהחמודה שלנו. כן, אבל לא ליהנות מהוויז'ואלס. חלילה שלא נוריד. אבל כן, זה נכון, זה עניין של גירוי, זה עניין של סיבות לב רע, אנחנו בעולם המודרני, אנחנו פיתחנו כל כך הרבה, ראינו כל כך הרבה שיט. נכון. שעד שאתה באמת, אני כאילו הייתי עם בחורות, שמעתי, שומעת, אפשר סקס רגיל? כאילו אפשר פשוט לשכב איתך וזהו, בלי לבעוט לך בפנים, אני כאילו לא, אתה יודעת, אפשר, כאילו, זה סורי, אתה יודעת, אני אוהב סקס רגיל, זה כמו שאתה בא לבית קפה, זה קפה רגיל, אתה רוצה קצפת עם זיקוקים, לא, שחור, תערבבים וזהו. לא, אבל בטוח יש לך איזה פטיש. האמת שאני לא, אני אגיד לך מה, כפות רגליים מגעילות אותי בצורה אגרסיבית, אני כאילו ניגל מהאנשים שאוהבים כפות רגליים. איך זה שמדברים על פטיש, זה כפות רגליים? כי זה מה שאני מכיר, זה הנפוץ. אני בן אדם מאוד פשוט, בסקס אני הכי פשוט שאפשר, אני פתוח לזה, לנסות דברים וכאלה, אבל אני לא, אין לי איזה משהו שאני כאילו... זה כנראה באמת הקטע שכאילו, אולי שלא הייתה, אתה יודע, יותר מדי חשיפה, אז מד הגירוי באמת יותר נמוך, אז לא צריך... נכון. אני שומע טלק של חזייה, אני נעף לי המון, את מבינה? כאילו לא צריך עכשיו, בואי תרקדי על עמוד, לא, תעשי שפגטים, לא, הכל בסדר, תורידי בגדים וזה מספיק, כאילו באמת, אני גם שמתי לב לזה, כשדיברתי עם חברים שלי, כאילו כבר לא הייתי דתי וזה, אז רוב החברים שלי מן הסתם לא דתיים, כי חברים דתיים נשואים ילדים, אז השיחות על סקס הם כאילו חברים לא דתיים, ואתה מדבר עם אנשים שכאילו, אני בחורה לא עכשיו עושה סלטה, ואמרתי לעצמי, אני לא רוצה להגיע למצב הזה. אז שמרתי על עצמי בסף הנמוך, שכאילו שפשוט לשבת עם מישהי, זה גם תירוץ. מה תירוץ? אני באמת, אני מפחד להגיע לשלב שכאילו, לראות בחורה ערומה ולהגיד, בסדר, נו, ולא, אני לא רוצה להגיע לשם, זה מפחיד אותי מאוד. אני משתדל שלא, היה לי תקופה ששקעתי בזה בקורונה, איבדתי את זה, פורנו וסמים. Likewise. פורנו וסמים, כאילו, הגעתי בעיה מוכרת, ממש. הגעתי לעומקים, כאילו, לא בריאים, ממש לא בריאים, ואז אמרתי, טוב, פה נרגע, אתה לא חייב להביא ביד כדי להירדם בלילה, אתה לא צריך, אתה יכול פשוט לשכב 4 שעות ולברות בטלוויזיה. אתה יכול, זה אתה הפך ל3 שעות. גם קראתי מחקרים, אני חנון בקטע הזה, כי קראתי המון מחקרים על כאילו יתרונות שלא להביא ביד. כדי לשכנע את עצמי. היה מלא רציונל הדבר הזה. חייב. מאז שעזבתי את הדעת, אחד הדברים שאני ממש אוהב זה לקרוא על דברים שאני לא מבין וללמוד, כי כשאתה בדעת אתה כאילו זה הדברים שאתה צריך לדעת ומעבר לזה לא חשוב. אז ברגע שיצאתי מהדעת התחלתי ללמוד על דברים שמעניינים אותי, כמו דעת באבולוציה או לא יודע, whatever, כל מיני דברים שמעניינים אותי. איך מנגנים על גיטרה, איך מטפלים בכלב, מגשימים בנות. חד משמעית, מה בנות אוהבות בגוגל. אפילו לא יודעות בעצמן. כן, כל מיני כתבות של אנשים משקפי שמש. אתה יודע, אני חושבת מתן שכל העניין הזה של כל הפירוטכניקות וכל המוסף שמוסיפים לסקס,
זה כשהסקס לא, כשאתה לא יודע פשוט ליהנות באמת מסקס ולהיות נוכח. אני חושבת שכל האקסטרה זה כאילו, אצלי אישית ההנאה האמיתית מסקס מגיעה מכימיה עם הבן אדם, עם המבט בעיניים, וכאילו כל דבר שהוא שולי זה כזה, זה נחמד והכל, אבל זה ממש לא באמת מה שהופך סקס לטוב. אצלי מעילפון, אם אני מגיעה לעילפון אז הסקס טוב. כן, אני אמרתי נוקאוטים. זה בחורה שנחשפה לפורנו בגיל מאוד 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 מוקדם, האמת שלא אין מה לעשות עם זה. לבוא עם מגן ראש וכאלה, לא, כן, ממש אבל את צודקת, אצלי למשל אני מרגיש שכשיש חיבור אמיתי עם הבחורה, למשל סקס בזוגיות היה לי הרבה יותר טוב מסקס מחוץ לזוגיות, ואני מאמין שזה לא כזה נדיר, כן, זה הגיוני לחלוטין, אבל אני חושב גם שאני מאוד דואג להשאיר את הסף גירוי שלי נמוך, כדי שאני באמת ייהנה מסקס כמו שהוא. לא תהיה אכזבה. כן, שלא, אתה יודע, עם הצעצועים לא יכולות להזדהות עם זה. אני בגמילה. וואלה. צדיקה. באמת, מה, איזה חודש כבר לא נגעתי נראה לי. אני 5 ימים, כי הייתי איתך בחדר. הייתה תקועה איתי באביזה, למרות שבדרך כלל בטיולים קודמים זה לא בהכרח סתר, את יכולה להרגיש בנוח. גם משתמשות באותו צעצוע. אני לא יודעת מה קורה שם. אני סופר מרגיש בנוח. לפני כמה ימים הלכנו לים, ואז נינה כזה רואה את הצעצוע. איזה כיף שאני פה, אל תשימי לב אליי, אני פה קוראת, אני מחברת. אתה מכניס צעצועים למיטה. אתה אוהב. כן, אני משחק Call of Duty. חד משמעית. קצת יותר למבוגרים. לא. באמת? כלום ככה אורגני, אתה אומר. אמרתי לך, אני משאיר את הסף גירוי שלנו. אבל זה כלי עזר, זה לא סף גירוי. כן, זה לא סף גירוי שלך, זה בשביל סף הגירוי שלה. אין בעיה, קודם כל היא הדבר הכי חשוב כרגע. נכון. ברור, אבל אני לא יודע, לא נתקעתי, כאילו היו כמה בחורות שאמרו לי, אתה רוצה שנוסיף וזה, תשמעי, זה בשבילך בעבר, כאילו, מה שעושה לך טוב. יש גם בשבילך דברים. לא, זה בסדר. לא, זה יעלה לך את סף הגירוי, אני לא מוכן. לא, באהבה, כאילו אם את חושבת שזה יעזור, אני פה בשביל שלך, לי יהיה כיף בדוק. אני פה כדי שגם לך יהיה, אז אם זה משהו שיעזור לך, אז בכיף, אני באמת פתוח בקטע הזה שכאילו, אני מאמין שאני אהנה בסקס. אתה חושב אבל שאתה תחליף ראוי ליונק למשל, אחד כזה שנותן עבודה במשך 20 דקות רצוף? אני לא תחליף ראוי לשום צעצוע עם סוללות. בואו נגיד באופן כללי, אי אפשר, כאילו, אתה לא יכול להתחרות בדברים האלה, אתה לא יכול להתחרות במנוע של פיאט פונטו. אפשר. אני לא שם, נשמה שלי. היום זה בלנדרים, היום זה מוד בלנדר. יותר טוב מצעצוע. לבריאות. אני מבין את היכולות שלי. נכון? אני מבין את היכולות שלי, אני יודע שכאילו בחורה, אם אתה רואה צעצוע גדול, אתה שומעת, בואי נשתה קפה. בואי, אין למה להוריד בגדים, את תתאכזבי, חבל. זה לא מרגיש לך קצת כאילו מאיים באמת, כגבר, שיש באמת תחליף. וואלה, יש לכם תחליף שהוא הרבה פחות דורשני, הרבה פחות מוצץ אנרגיה. אבל זה גירוי כל כך מהיר שזה כבר לא מעניין. הסיפוק שבא עם זה הוא לא, לי לפחות זה כבר נהיה פשוט לא רלוונטי. כאילו כל יום מגיל 9 לעונן ולקבל את הסיפוק הזה, זה מה זה דקחת, זה דקחת שמראה את כל חוסר השיח שהיה לו על מין. כמו שאמרת שאתה כאילו אחר כך כזה בוכה ואומר למה עשיתי זה ככה, אני יוצא מפה היום. למה באתי? וואו. כן. אני נותן לה לענות על השאלה. הם שמעו את כל הפודקאסטים. לא, לבריאות, אני לא חושב כאילו, מה זה תחליף? מה זה תחליף? קודם כל, הכאב ראש בסקס זה אתם, לא אנחנו. בתכלס. אנחנו סתומים גמורים. אנחנו עושים סקס... אתם מכונה קלה לאפה. נכון. אנחנו ברגע שהסקס מסתיים... זה one פיפי טאץ'. בדיוק. ברגע שהסקס מסתיים, כל גבר אני מניח שפשוט, כי אני יודע על עצמי, אתה בזווית שסיימת ככה, אתה נשאר לפחות איזה 20 דקות. אתה כאילו צריך רגע להבין מה קורה. וכן, לתת כאלה על הצד השני של המיטה של אני בחיים, הכל בסדר. אתה יודע, כאילו כאלה. המוח לוקח חזרה את המושכות. וכאילו אנחנו לא רוצים לדבר או לא רוצים זה, אבל זה באהבה. כאילו אם את יכולה לנהל שיחות נפש עם הדילדו שלך, בכיף. אני לא זקוקה למענה, רק לפלוט. אז איך אתה מגדיר סקס טוב אם כאילו אין לך את כל הדברים החיצוניים שאתה יודע? סקס טוב אני חושב, אצלי זה כאילו זה באמת להבין מה הצד השני רוצה,
באמת בלי יותר מדי דיבורים, אני שמח שמכווינים אותי תמיד, כן? תגידי לי מה את אוהבת, תגידי לי, אני סתום, תגידי לי, אל תרמזי לי, תגידי, אני אעשה מה שאת אוהבת, באהבה. יש פיזיקה גרעינית ואנחנו נפצח את זה. בדיוק, גם כל אחת זה משהו אחר, תגידי לי מה את אוהבת בכיף, אבל יש פעמים שאתה רק מרגיש מהכימיה עצמה, שכאילו, נראה לי שהיא תאהב את זה, אבל לא דברים קשים, לא עכשיו נראה לי שהיא תאהב שאני שם לבוקס, כן? אבל נראה לי שהיא תאהב את הדבר הזה, ולרוב זה נכון. אני מקווה שאחוזי ההצלחה גבוהים, אני מבין. חד משמעית, זה בכיף, פשוט אני, את יודעת, זה מוזר, כי אני... חשוב לדבר על זה לפני, אבל... כן, אבל זה מוזר לי לדבר על זה לפני. כן? אני משתדל, אני בעיקר מקשיב לפני, קשה לי לדבר לפני. קשה לי להגיד שונה. זה מוזר, אני מסכימה. תחזיקי את בסיס הבולבול. לא, אני כאילו, תגידי לי מה את אוהבת, ואני אקשיב לך. תאום ציפיות כזה, אז ככה, כן. כן, אני אוהב כשבחורה מרגישה בנוח להגיד לי מה היא אוהבת, אני ארגיש בנוח להגיד לה מה אני אוהב. אני אוהבת שכאילו אתה פשוט מזהה את התגובה שלי, כי זה מוזר, זה קצת מוציא את הכיף מה... תעשה ככה, תעשה ככה. כן, כאילו לנהל את זה מילולית זה מוזר, כאילו תקרא את התגובות שלי, אם אני מגיבה כשאתה חונק אותי. מישהי חנקה אותי, אספר על זה בסקס, מישהי חנקה אותי בהפתעה, לא אמרה לי לפני. לא. וזה אחד המבהילים. נגיד זה דורש תאום. אני לא יכולה. כן, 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 אני נבלתי ממש מזה, אני כזה... גם שמה סטרפון אחר? לא, אבל כאילו המחשבה הראשונה שלי בראש הייתה, למה את שונאת אותי? זה כאילו היה המחשבה הראשונה שלי בראש, שכאילו אני עשיתי משהו לא טוב. מתנקשת. לא, אני אוהב לנשום, מוזר. אני יודע שזה מוזר, אבל... לא, אבל קלות כזה, כאילו כזה. מה זה קלות? מה זה קלות? אני לא מצליח להבין. כן. ברור, רואים על הפרצוף שלה לא, למי שאוהב להיחנק. כאילו היה כאלה שחנקתי קצת, צריכה להיות דומיניטריקס? דומיניטריקס. אני לא יכולה. אני לא יכולה להשפיל אנשים. מה? אם זה מישהו שאני אוהבת, את יכולה להשפיל. אצבע לתחת. לא, בחיים לא דחפתי אצבע לתחת. את מלקקת תחת. אין לך בעיה לדחוף לשון לרקטום, אבל עם אצבע יש לך בעיה. עד עכשיו היה לי ציפורניים ארוכות, זה לא היה חכם. מה זה, חוויה גסטרונומית בשבילך? מה זה... קודם כל כן, את יודעת כמה אני אוהבת קולינריה. כל אחת מהטעמים שלה, I guess. אני אתן לדיון הזה להמשיך. מה אתה חושב על חורי תחת? מה אתה נספר לה? כן. אני אגיד לך, אם בחורה אוהבת את זה, אין לי בעיה. זה, לא, אני אוהב לרדת לבחורות, חד משמעית. כאילו, בקטע של הכל שם באהבה, בכיף, מה, אני פשוט נתקלתי בבחורות שלא, אין להם מודעות היגיינה יותר מדי. זה קריטי מאוד. וזה אחד הקריטים, והיו לי כמה טראומות, אבל מנגד, נתקלתי בבחורות שכאילו, אתה אומר, בוא'נה, מה שאת עושה, תמשיכי, זה מדהים, אני כאילו, אני אפילו לא באתי רעב, אבל אני אשמח. כן, אז יש בחורות שממש מדהים, אז זה, אני כאילו צריך להבין את הפיל של הבחורה לפני שאני גולש מטה, כדי את יודעת, בחורה שכאילו אתה רואה שהיא מאוד מאוד משקיעה בהיגיינה, ומרגישים את זה גם על בחורות. יש כאלה שהפתיעו אותי, יש כאלה שכאילו מתאפרות אבל מסריחות. אבל יש כאלה שאתה אומר, טוב, נראה לי שכן, ולרוב אתה צודק, אז כן, אין לי בעיה. איך יודעים באמת אם זה טוב או לא? בתור מישהי נגיד שרוצה להיות אולי עם בת, מתישהו, איך, כאילו, איפה המדד שלו? יש רמזים מטרימים, בחורות שאומרות להתקלח זה כבר טוב. אבל זה לא תמיד ריח גוף טוב עדיין. נכון, בחורות ששמות לב, בחורות ששמות לב בדרך כלל לריח גוף, מאוד מודעות לריח גוף של עצמם, הן בחורות ששמות לב כאילו לבוסם או לוואטאבר או לספיצטיק או זה, מאוד שמות לב, אבל שוב, זה אימור, זה עדיין אימור. שמה דורדורן שם למטה. ואני חושבת שרגע צריך גם טיפה לנרמל את זה שוואלה, אנחנו בני אדם, אנחנו לא דוש. נכון. אנחנו לא בקבוק אקונומיקה, יש ריחות. נכון. ואני באיזשהו מקום גם, אני לא אומרת פה שאני אוהבת ריח של סלמון מעושן שם למטה, אבל כאילו, יש משהו גם בריח של סקס שהוא כזה, כמו כלבים שהם נמשכים לדבר הזה. כאילו, זה הגיוני שיהיה ריח של אברי מין שם למטה, זה תקין, זה הגיוני. לא, אין בעיה, זה נכון. תלוי באיזו מידה, באיזו רמה, שאין שם איזה פתולוגיה, לא יודעת, איזה פטריית שמפיליון. כי אני רגיש לריחות. אני קיבלתי את זה מאבא שלי, כל החיים צחקנו על אבא שלי שהוא רגיש לריחות, אבא שלי היה מריח בוסם בקטע של מי זה בוסם? רק כאילו נכנס לזה, אמרנו, מה יש לך? כולם שמים בוסם. ועכשיו בגיל 35 זה כאילו פתאום כזה, אני תמיד, מי סמקס? אז אני כאילו פתאום אבא שלי, אבל בגלל שיש לי רגישות לריחות הייתי עם בחורה שאפילו לא ירדתי לה, זה היה כזה רגע של ניתוק בדוגי, נכון? יש כזה פתאום ניתוק, צריך לחזור, ופתאום היה כזה, ואני יצא לי... מה זה? הקוויף? הקוויף של ה... אתה יודע... זה פלוץ מהתותה. רגע בוא נתאים את הפוזיציה. מהקדימה, לא מאחורה. כן, בוא נתאים את הפוזיציה רגע, ופתאום
הרגשתי ריח, כאילו היה גל של ריח, ויצא לי לא בכוונה, חלילה, לא רציתי להעליב אותם משהו, יצא לי כזה, לא. ממש. וואו, איזה מעליב. וזה נעצר שם? כן, היא אמרה לי, אתה בסדר, ואני כזה, ופשוט... את פשוט נהדרת. כן, את כל כך טובה שבא לי להקיא, לא, זה היה... כן. זה אחת הטראומות שהזכרתי מקודם. אבל המשכת? המשכתם באקט? זה נעצר שם. זה נעצר שם. אולי לי לשער. כואב לי הראש, לא יודע מה אמרתי אפילו. מלמלתי משהו בדרך לשירותים. כן, זה לא היה... דיברתם שוב? לא. לא, אני לא יכול, כאילו דיברנו, לא שכבנו אמרת לה ש... לא מסוגל, אני לא מסוגל לנהל את השיחה הזאת. מסריחה מהכוס, אני לא מסוגל להגיד את הדבר הזה לאישה, אני לא יכול, אני פשוט מעדיף לא לדבר איתה יותר מאשר כאילו מי אני בכלל, גם לא, אתה יודע בת זוג שלי שאתה אומר, טוב, אני צריך להגיד, תקשיבי, וזה, אנחנו בזוגיות, לא, זה היה, בואי לא נדבר אחד עם השני. אבל אתה היית, נגיד אם פתאום לך יש איזה בעיית ריחות קלה שם, היית מעדיף לשמוע את האמת? חד משמעית. כן, היית מעדיף שאני עכשיו מפסיקה את זה, איך סמדן אתה, אבל אין מצב שהיא לא מריחה את זה. אין מצב שהיא לא מריחה את זה. נכון, אבל... יש מצב. חוסר מודעות. יש כאלה. כן. אני מקווה שהיא לא מריחה את זה ולא פשוט שמה זין. זה נהדר. מה, זה חשוב לי טוב? קודם כל זה חשוב לגמרי, חד משמעית. בכל דבר בחיים חשוב לי טוב. אבל אני פשוט יש לי מודעות ממש לזה. אני ממש, מאז גיל 16, שהאחות הגדולה של החברה הראשונה שלי עשתה לי שיחה על ריחות. אז וואלה. כן, היא אמרה לי, שומע, בוא, אני צריכה לדבר איתך רגע, אתה אחד המסריחים. כן, כן. האמת שאתה יודע, זה באמת קטע של דתיים, בכללי, כאילו עם החליפות. כי לא חושב, אין היגיינה. ואין דורדורנט. לא. לא הייתי, זה לא... זה לא מלמדים. כן, כן, זה נכון. לא הייתה לי מודעות והיא לקחה אותי ממש, האחות הגדולה של החברה הראשונה שלי לקחה אותי לשיחה, כאילו שיחת נזיפה גם, שכאילו תקשיב, אתה מסריח ממש. ומשם זה נשאר לי, ממש. אמרתי לה את זה, גם פגשתי אותה לפני איזה כמה שבועות, ודיברתי איתה, אז אמרתי לה שבזכותך אני לא מסריח עדיין. אמרה לי, באמת, אני אפילו לא זוכרת שעשיתי לך את השיחה הזאת. זה ייצב את האישיות שלי. אבל כן, אז אני ממש משתדל, תמיד מודע לזה ממש, כן, לגמרי. אני עשיתי פעם שיחה כזאת למישהי בתיכון. לא, באמת? בחטיבה, סליחה אפילו, או ביסוד, לא משנה, הגזמתי, אחורה. היה לה גם קינים, גם ריח מסריח וגם... עוד משהו? כן, לא משנה. היא גם לא שמה פדים במחזור בטח. זה שמנת יתר גם, ואז אמרתי, טוב, תקשיבי, בואי נלך להביא לך קרמים, נלך להביא לך דורדורנט וחמודה זה, בואי תאכלי איזה סלט. שום דבר לא עזר. אני לא יודעת, אני כאילו מדמיינת לעצמי סיטואציה שאני מריחה בזה, אני לא יודעת אם הייתי, כאילו, אני לא יודעת איך הייתי אוכלת את זה שפתאום אומר לי, כזה, אני לא יכולה להמשיך, את מסריחה מה... לא, אבל רואים, אם מישהו, כאילו, אתה מרגיש, נגיד, אם בחורה עוצרת או בחורה נגאלת ממשהו, אתם, כפר עליכם, יש לכם יכולת ספיגה מטורפת, הרבה יותר ממני, אבל אתה גם שם לב שכזה, יש כזה פתאום, כן. מבינה, ואתה, הכל בסדר? לא, הכל סבבה, ואז אתה מבין שמשהו לא בסדר, אבל אני בגלל זה משתדל שלא יהיה את ה... כאילו, בתור אחד שחווה את זה. לא מפחד לעצור אם צריך. חד משמעית, אני באמת הייתי מישהי שבדיוק נפרדה מחבר שלה, והיא רצתה לנקום בו או משהו, אני מניח, לא יודע, למה איתי גם? איזה נקמה גרועה. אני יצא, אנחנו נראה לו מה זה. וראיתי שכאילו היא ממש, בראש שלה היא ממש רוצה סקס, אבל בנפש שלה היא לא. אז כאילו היא רצה על טייס אוטומטי כזה של תוריד את הבגדים, גם אני אוריד את הבגדים, ואני כזה שומעת, בואי שנייה רגע, זה לא, למה אתה הופך את זה למוזר? אני הופך את זה למוזר, ברור שאני אשם. ואז הגענו ממש למצב שנינו בלי בגדים, הכל טוב, רגע לפני, בוא נגיד, הסתערות על החוף. אני אומר לה, את יודעת שאם את לא רוצה, לא חייב. אמרתי, את רוצה להגיד לו ששכבנו? תגידי לו. אני לא שמתי לב לרגיש, כאילו, אז זה משמח אותי שאתה אומר את זה, זה מפחיד אותי ברמות. זה נדיר. אני מרגישה שזה נדיר שגברים מזהים את ה-real intentions כזה, והם לא שם בכל מחיר, העיקר נכון, הנה, כמו מה שסיפרתי לכם מקודם. זה קריטי הדברים האלה. יש לי שאלה. בתור סלב. השאלה אליי? בתור טיקטוק בוא נדייק. בתור סנסציה טיקטוק אני מבקש. מי הסלב קראס שלך? פנטזיה. הייתה לי אבל שכבתי איתה. באמת? לא, אפשר לחשוף, אפשר לחשוף. כן, אני נשואה, לא נעים. כאילו, לפני שהייתה נשואה שכבנו, חשוב ממש להדגיש, היינו במערכת יחסים, הכל טוב. אבל עכשיו אני לא יודע, אני כל כך נגעל מהתעשייה הזאת, שאני רואה אותם. למה? כולה אני מריח למטה בא? מי סלב שלך בחול, לא בארץ. בחול? כן. מרגו רובי. I love you. מי זו? מברבי. היא החיים שלי.
טוב, עוד שאלה אליך. פינה, לנשק, לשכב, להצליף. אחת מאיתנו. כאילו, מי למה שהיא זוכה בו מכך. כן, לא יודעת להסביר שאלות. טוב, לך להצליף, כי את אוהבת את זה, אני לא יודע, כאילו, זה הרבה שקיבלתי, רוצה לקבל מכות, אז כאילו בוא נתחיל מהקהל. מה אמרנו? לשכב, לנשק, להצליף. פה, להצליף? כן, אני אוהב אותך. זה יהיה הצלפה בקטע... אתה רוצה גם להרוג, אין בעיה. לא, הצלפה וחניקה גם. הוא התחיל מהקהל. בקטע מעצים. מבינה? לנשק ולשכב, אני לא יודע. מתקיל. אתם שתיכם בזוגיות, לא? לא. האמת ששתינו רווקות מתן. אוקיי, יותר קל, סבבה. אפשר לשכב עם שתיכם סתם, לא. אפשר. אני חושב לשכב עם דינה ולנשק את ירדן. הופה. רוצה להסביר או שאתה רוצה לסיים את הסיטואציה? אני לא יודע, אני מעדיף לא להיכנס לספציפיקס. פשוט זה ההחלטה שלי, הפרטים נשמרו במערכת, וזהו. תודה על שיתוף הפעולה. הוא אוהב את מרגו רובי, אחותי, את ממש דומה לה. דרך אגב. זה מסביר, זה מסביר. יש פה דיבור, נכון? טוב, מרי. חד משמעית. זהו, ניצלת. וההתקלה האחרונה, לא לעשות יותר סקס, או לא לעשות יותר סטנדאפ. לא לעשות יותר סקס. בדוק. וואלה, ככה. שאלה הכי קלה ששאלו אותי. אני רואה את זה מחזיק בדיוק יום. מחר הוא עוד פעם בוכה במקלחת. מצטער. מה שאתה מרגיש אחרי שאתה יורד, בתור בן אדם שעשה את שניהם, סבבה? מה שאתה מרגיש אחרי סקס טוב לצורך העניין, אחרי הסקס הכי מדהים שהיה לי בחיים, ומה שאתה מרגיש אחרי הופעה הכי מדהימה שהייתה לי בחיים, אין מה להשוות בכלל. כשאתה יורד מהבמה אחרי הופעה מדהימה, אתה מרגיש כאילו זורם לך חשמל בוורידים, אין דרך להסביר את זה. אתה מרגיש כאילו, אני כל יכול, כאילו מי אני, תצמח ממטוס, אותה תחושה. זה משהו שלא קרה לי בחיים אחרי סקס, סורי, אולי זה לא היה מבחורה הנכונה, אני לא יודע, אני לא רוצה זה, אבל אחרי הופעה טובה אתה כאילו, אתה מי אתה בכלל? אני לא רוצה כלום, אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה לעשות סקס, אני רוצה רק לעשות סטנדאפ לנצח. אז כן, כל דבר הוא סטנדאפ. אוכל. סטנדאפ. סטנדאפ. אני עכשיו גם בחיתוב, אני אוכל כבר מרגש אותי. לנשום. לחיות. חד משמעית, זה... אין פה מה, הרבה פעמים... הנה, בבקשה, דוגמה בעולם האמיתי. מישהי אמרה לי, מישהי שהייתי בעניין שלה המון זמן, כי אתם קשות כאלה. במיוחד אלה שאני בעניין שלהם. הם אוהבים את זה, אוהבים שזה קשה. לא, אני לא. בגיל 35 אתה לא אוהב שזה קשה, בכלל לא, אתה לא אוהב, אם אתה מרגיש יותר מדי משחקים, זה לא בחירה. אתה כזה ביי, סבבה, אין לי כוח. והיא אמרה לי, אני פנויה רק ביום זה וזה. סבבה, ואמרתי לה, אבל יש לי הופעה. אמרתי, רוצה שאני אבוא אחרי הופעה? לא, מה, אתה לא יכול לא להופיע? פה נגמרה השיחה. לא, האמת שזה גם חצי. זה חצי. פה נגמרה. מה? כן? מי את גברת? בדיוק, מי את חושבת שאת חוצפנית? ממש. כן, לגמרי, אז זה ממש דוגמה מהעולם האמיתי שלא סקס או סטנדאפ, חד משמעית סטנדאפ. אוקיי. טוב, תודה על המענה של כל ה... אתה לא מכיר אותך. אני אוהב שאני מסתכלת עליי וכזה. כן. זה החכם להזמין אותך. הוא הולך לבכות במקלחת. חד משמעית, הולך לבכות באוטו, חד משמעית. אוכל חרטות. מה עשיתי? יאללה, חברים. גדול. תודה לכם שהזמנתם אותי. תודה לך. תענוג. יאללה, סדל לנו מהאולפן.